ערב טוב לנמצאות, שיעור יהדות והורות. אנחנו בפרשת שמות, ולשיעור קראתי בדד אלך. יש לי את הרעיון הזה, ועוד לא רעיון שלי, אבל כאילו אנחנו כולנו נולדים לבד ומתים לבד, נכנסים לעולם לבד, יוצאים מן העולם לבד. כן, אבל עדיין נצאת לבד, כי היא לא יצאה יחד איתך בו זמנית. אחת אחת, אוקיי. אז לבד. מה זה לבד? מה זה לבד? בלבד. זה קשה לגילי להשלים עם זה. כן. אבל התחושה הזאת של הבדידות, זו תחושה שמלווה כל אחד ואחד מבני האדם. אין בן אדם שלא מרגיש לבד, אין בן אדם שלא מרגיש בודד. זה חלק ממה שמניע אותנו. אנחנו רעבים לקשר, אנחנו צמאים להשתייך. ועדיין בכל זאת, גם כשאנחנו ביחד, נגיד גם שאנחנו בזוגיות, גם שאנחנו יכולים אפילו להיות בתוך המון של בני אדם, יכולים להרגיש לבד, יכולים להרגיש בודדים. זה משהו שטבוע בנו. ואנחנו פוגשים בפרשה הזאת את הגואל של עם ישראל, את משה רבנו, לבד בתיבה, על היאור. לבד בבית פרעה, לבד במדיין, לבד במדבר, לבד, הוא לבד. אז מפה אנחנו יוצאים, ובואו נראה לאן נגיע. אז אנחנו בפרשה הראשונה של חומש שמות, שקרויה על שם הפרשה הראשונה של החומש, שמות, והפרשה שלנו בעצם מתחילה את הגלות הראשונה של בני ישראל, גלות מצרים. היה לנו אחר כך את גלות בבל, ועכשיו אנחנו בגלות אדום, אנחנו בגלות השלישית. סליחה? אדום אמר? אדום, כן. למה אדום? כי זה אדום. אנחנו נדבר על זה בפעם אחרת אולי. כי אין לי כרגע את כל הסימוכים, אבל זה okay. גלות אדום. עם ישראל בעצם משפחה אחת, משפחת יעקב, יורדת 70 נפש למצרים, ועוד 210 שנים יצאו ממצרים כ-600 אלף איש. אז כתוב לנו בבראשית, בסוף בראשית, כל הנפש הבאה ליעקב מצרמיה, מצרימה, יוצאי ירחו מלבד נשי בני יעקב, כל נפש 66, ובני יוסף אשר יולד לו במצרים, נפש 2, כל הנפש לבית יעקב הבאה מצרימה, 70. אז אומרים, ב-70 נפש ירדו מצרימה. וכשיצאו ויסעו בני ישראל מרעמסי סוכותה, כ-600 אלף רגלי הגברים לבד מתף. זאת אומרת, ה-600 אלף זה מספר הגברים, לא מספר הנשים, לקבל את התורה ולמעמד סיני. אז אנחנו בפרשה שלנו פוגשים את יוסף, את משה, שילווה אותנו מעכשיו עד סוף חומש דברים, ובדיוק כמו שהקדוש ברוך הוא שלח את יוסף לפני הכל למצרים, כדי שכשנגיע למצרים בשנות הרעב, יהיה לנו שם מישהו שיעזור לנו, להכין את הקרקע עבור המשפחה שתגיע, כדי שיהיה איך לשבור את הרעב, כהכנה לשיעבוד, הוא מכין לנו את משה. משה רבנו כבר מגיע, זאת אומרת, הישועה כבר מגיעה עוד לפני שמתחיל באמת הבעיות הגדולות, לפני שמתחילות הבעיות הגדולות. כשויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף, הקדוש ברוך הוא דואג לנו שמשה מגיע, משה נולד ותהר האישה, זאת יוכבד, ותלד בן ותראה אותו כי טוב הוא, ותצפינהו שלושה ירחים. ככה מתחילה לנו הפרשה. אני רק רוצה להזכיר מה שלמדנו כבר בשנים קודמות, ככה, דיברנו באחד השיעורים גם כן בפרשת שמות על העניין הזה של שם, שלכל איש יש שם, ושם זה בעצם הייעוד של הבן אדם. אנחנו יודעים שמשה חי בבית של אמרם ויוכבד שלושה ירחים לפני שהיא שמה אותו בתיבה. אנחנו יודעים שעשו לו ברית מילה לפי המדרשים, וברור לנו שהיה לו איזשהו שם. שלושה חודשים לא קראו לו משה, קראו לו בשם אחר. אז יש לנו במדרשים כל מיני מקומות שמספרים לנו על השמות שהיו למשה.
לפני שבקיה בת פרעה מצאה אותו, כתוב במדרש על קוד שימוני, אביו קרא לו חבר, אמו קראה לו יקותיאל, אחותו קראה לו ירד, ואחיו קראה לו אבי זנוח, ומניקתו קראה לו אבי סוכו, ישראל קראה לו שמעיה. זה, ובמדרש הבא מסכמים את זה, שישה שמות נקראו לה למשה, ירד, חבר, יקותיאל, אבי גדור, אבי סוכו, אבי זנוח, אף טוביה שמו, בנתנאל שמו, על עיקר משפחתו. זאת אומרת, היו לו כל מיני שמות, קראו לו בשמות. אבל את השם משה כאמור נותנת לו בת פרעה, בתיה, נכון? היא אומרת למה? למה היא אומרת? כי מן המים משיתי הוא, נכון? והרבי נחמן מברזלב מסביר לנו, משה נקרא על שם כי מן המים משיתי הוא, ועל כן כל עסקו תמיד, להוציא את כל הנופלים ממים זידונים. בוא נבין למה הכוונה. היא קראה לו משה על פי מן המים משיתיו, אבל הספורנו, שזה אחד המפרשים הגדולים של התורה, אומר, אם זה מן המים משיתיו, אתה צריכה לקרוא לו משוי, לא משה, כי משיתי אותו מן המים, אז הוא משוי. למה משה? מכיוון שמשה זה המשמעות שלו, זה שמוציא אחרים מן המים. לא זה שהוציאו אותו מן המים, אלא זה שמוציא אחרים מן המים. וכך הוא כותב, ותקרא שמו משה ממלאת ומשה אחרים מצרה. ותאמר, כי מן המים משיתי הוא, הטעם שקראתיו משה להורות שימלאת אחרים הוא. כי אמנם משיתי הוא מן המים, אחר שהיה מוטל בתוכם, וזה לא היה כן בגזירת עירים כדי שימלאת הוא את האחרים. זאת אומרת, יש כאן עניין של היא כאילו היא ידעה, הייתה לה איזושהי כמו נבואה פנימית של מה הייעוד ומה התפקיד שלו שהולך להיות לו בשנים שהוא יבוא. זאת אומרת, אנחנו יודעים שעל פי חז"ל ישנה מין רוח נבואה ששורה על ההורים כשהם נותנים לילד שם. הרי הורים מסתכלים על כל מיני שמות, וזה לא מוצא חן בעיניהם, וזה לא מוצא חן בעיניהם, וזה לא מוצא חן, ופתאום שניהם נתפסים על שם ששניהם מוצא חן בעיניהם השם. למה? ככה. כי יש כאן איזושהי, כמו איזושהי נבואה שיודעים כאילו שם שיתאים לאישיות של הילד. ונראה שגם היא, למרות שלא הייתה האמא הביולוגית שלו, היא הייתה האמא האומנת שלו, היא זו שגידלה אותו, גם לה הייתה מעין נבואה, והיא נתנה לו בעצם שם שמעיד על הייעוד שלו, על מה שהוא הולך לעשות בעצם בעתיד. כי משה בסופו של דבר זה הייעוד שלו, זה מה שיקרה עוד הרבה מאוד שנים. כן? בינתיים הוא עוד לא משה אף אחד, אבל יום אחד הוא יהיה זה שמשה אחרים, יום אחד הוא יהיה זה שיציל אחרים. מעניין לראות באמת שיש הקבלה בין החיים של יוסף, שעכשיו גמרנו לקרוא עליו בספר בחומש בראשית, לבין החיים של משה, ואפילו לבין החיים של דוד המלך, ובוודאי עוד דמויות מהתנך, אבל אני הבאתי כדוגמה את שלושתם, ששלושתם היו מנהיגים גדולים מאוד של עם ישראל, ושלושתם התחילו את החיים שלהם בקושי, בכאב, בניכור ובבדידות מזהרת, באמת שלושתם. בוא נתחיל מיוסף הצדיק. יוסף הצדיק, הסיפור של יוסף הצדיק משתרע על פני שליש מחומש בראשית. חומש בראשית כידוע מתחיל בבריאת העולם. יש לנו את דור הפלגה ואת דור נוח ועל אלפי שנה, ושליש מהחומש מספר לנו על יוסף. איזה דמות גדולה הייתה יוסף. הוא התחיל מזה שהוא היה שנוע לחיו, נכון, שרצו להתנכל אליו עד כדי כך שרצו להרוג אותו ממש. ויראו אחיו כי אותו אהב אביהם מכל, וישנאו אותו ולא יכלו דברו לשלום. ויאמרו איש אל אחיו, איש אל אחיו, הנה בעל החלומות על הזה בא, ואתה לכו ונהרגהו ונשליחהו באחד הבורות, ואמרנו חיה רעה אכלתהו ונראה מה היו חלומותיו. ממש הייתה שנאה גדולה אליו. ראובן זה שלי, ראובן מנסה להניע אותם ומציע להשליך אותו לבור במקום להרוג אותו. כאילו תחשבו על הבן אדם שעומד והאחים שלו דנים באיך מתפטרים ממנו בעוד שהוא עומד שם לידם. וישמע ראובן ויצילהו מידם ויאמר לא נקנו נפש
ויאמר אליהם ראובן, אל תשפכו דם, השליחו אותו אל הבור הזה אשר במדבר, ויד אל תשלחו בו למען הציל אותו מידם להשיבו אל אביו. או על התוכנית, האחים חמומי המוח שלו רוצים להרוג אותו, אני אנסה להציל אותו בזה שאני אשכנע אותם להפיל אותו אל הבור, ואני אחר כך יבוא ויוציא אותו משם. בינתיים יהודה מחליט להציל אותו לחלוטין, כי גם בבור הוא עלול למות עד שהם ילכו ויחזרו. ויאמר יהודה אל אחד, מה בצע כי נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו? לכו ונמכרנו לישמעאלים, וידנו אל תהי בו, כי אחינו בשרנו הוא, וישמעו אחד. כולם הסכימו לתוכנית. בכל מקרה, יוסף ממשיך את חייו זר ומוזר. למה? כי הפעם הוא במצרים זר ומוזר. הוא נער עברי, יהודי, שחי בארץ מצרים עם כל הקושים הקטנים האלה, כמו פרו, אומרים שהוא היה איזה מטר 60 סנטימטר בערך, מנותק מהמשפחה שלו, מנותק מהתרבות שלו, מנותק מהארץ שלו, מכל מה שמוכר לו. 22 שנה הוא במצרים עד שהוא פוגש את האחים שלו ואת אבא שלו עוד הפעם. 13 שנה אחרי שהוא מגיע למצרים, הוא נאסר שנה אחרי שהוא מגיע הוא נאסר בבית האסורים, והוא יושב בבית האסורים 12 שנה על לא עוול בכפו. זאת אומרת, יותר נמוך מזה ויותר לבד מזה אי אפשר להיות, כן? ועד שביום אחד בבום יתהפך גורלו, בבת אחת, וישלח פרעה ויקרא את יוסף ויריצו מן הבור, כאילו בשנייה אחת בריצה, מריצו, ויגלח ויחלף שמותיו ויבוא אל פרעה, מלבישים אותו בבגדי מלכות, ובגיל 30 יוסף הופך להיות המשנה לפרעה מלך מצרים. פרעה מלך מצרים, מצרים הייתה האימפריה של הזמן ההוא, ששלטה כמעט על כל העולם, ולהיות המשנה של פרעה זה להיות המשנה לזה שמנהל את העולם. מה גם שהיה לו את הבת המלך ואת חותמו של המלך, הוא יכל לעשות מה שהוא רוצה. נתן אותו פרעה על כל ארץ מצרים. במשך 80 שנה יוסף שולט במצרים בעצם. הוא נפטר בגיל 110, 80 שנה הוא שולט במצרים, ואנחנו יודעים שזאת המלוכה הארוכה ביותר בכל התנ"ך. אין אף אחד שהיה לו תפקיד מלכותי כזה, אפילו מלכים של ישראל, כל כך הרבה זמן כמו יוסף, שלט כל כך הרבה זמן. אבל אנחנו רואים שכל ההתחלה שלו, עד גיל 30, הייתה מאוד מאוד קשה, מאוד כואבת, מאוד בודדת, מאוד לבד. בואו נראה מה קורה עם דוד המלך. דוד המלך, שהתנ"ך עצמו מעיד עליו בשמואל א', יודע נגן וגיבור חיל ואיש מלחמה ונבון ונבון דבר ואיש תואר והשם עמו. כל כך הרבה מחמאות על דוד המלך. אבל דוד המלך עצמו מעיד על עצמו בתהילים, מוזר הייתי לאחי ונוכרי לבני אמי. והוא מסביר גם למה. הן באבון חוללתי ובחט יחמתני אמי. אז בואו נספר את הסיפור. הסיפור הזה נמצא במדרש ילקוט המכירי, והסיפור מאחורי הקלעים, הכותרת שלו זה אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה. אתם מבינים את המהות של זה? כשמסטטים אבנים כדי לבנות קירות, יש איזה אבן שלא, אף אחד לא רוצה אותה בה, אין לאף אחד חפץ בה ולא רוצים אותה, היא מעושה. אבל בסופו של דבר האבן הזו היא זו שמהווה את היסוד להכל. היא הייתה לראש פינה, בלעדיה שום דבר לא יחזיק מעמד, מכיוון שהיא בדיוק התאימה לבסיס של כל המגדל הענקי הזה. ישי היה ראש הסנהדרין, לישי היו בנים גבוהים ויפים כמו שאול המלך, יפי תואר, יפי מראה, גבוהים. ומאשתו, מאחת הנשים שלו, הוא פרש ממנה. 3 שנים הוא לא הגיע אליה. אבל, מה? ישי? ישי, כן, ישי. אבל לאמא הזאת, איך קראו לך כרגע? שאני אסתכל איך קראו, אני לא תכף נמצא איך קראו לה. שכחתי כרגע, אבל יש לנו את השם שלה. הייתה לה שפחה. לא. אני תכף אמצא את השם שלה. לא יודעת איפה זה.
אנחנו תכף נמצא, אני אעבור על זה. הייתה לה, לאישה שפחה נאה שאישה חשק בה. והוא אמר לה, תעלי אליי לקפה הערב. כאילו, תכין את עצמך, תתקין את עצמך, אני מגיע אלייך הלילה. השפחה באה לגבירתה ואמרה לה, תשמי, הוא בא אליי ואמר לי ככה וככה, אני יודעת שאת נורא רוצה אותו, אז בואי נעשה החלפות, הוא יחשוב שהוא בא אליי, אבל תהיה עד במיטה, נחבא את הנר, הוא לא ידע מי זה, מוכר לכם איזשהו מקום? הוא לא ידע מי זה, עם רחל ולאה, הוא לא ידע מי מי, ותהיה איתו. עכשיו, הוא באמת היה עם השפחה, אבל אחרי כמה זמן הוא רואה שאשתו הזאת, שהוא לא נגע בה שלוש שנים, בהיריון. הוא חשב שהיא נכנסה להיריון ממישהו אחר, אז הוא חשב שהילד שנולד לה, קטן וג'ינג'י, לא שלו, לא שייך אליו. לי יש בנים גדולים ויפים, הקטן הג'ינג'י לא מתאים, הוא לא הבן שלי בכלל, הוא ממזר. זה המוזר הייתי לחי, נוכרי לבני אמי. הוא היה דחוי, הוא היה... מוקצה, לא שייך, לא חלק, לאן זרקו אותו, לך תראה את הצון, תיעלם לנו מהבית, לא נעים לנו לראות אותך פה, לך, בילה את כל ימיו, את כל ילדותו, את כל נערותו, את כל בחרותו, הוא היה לבד בשדות עם עצמו, הוא והקדוש ברוך הוא, הוא והטבע, הוא והקדוש ברוך הוא. אוקיי, 28 שנה, קף חטא שנים, עד שהקדוש ברוך הוא אמר לשמואל, לך אשלחך אלישי בית הלחמי, ושם אתה, אני אגיד לך מי מהבנים, אותו אתה צריך למשוך למלך. אני אגיד לך מי זה הוא, במילים של התורה, קום משחרר כי זה הוא. אני אגיד לך מתי זה הוא דוד. וישי ובניים עובדים, או ככה כתוב, עומדים ברטט ואימה, אמרו, לא בא שמואל, אלא לבזותנו לבריאות, ולהודיע לישראל שיש לנו בן פסול, ממזר, ואימו של דוד שמחה מבפנים ועצובה מבחוץ. זאת אומרת, מבפנים היא מאוד שמחה שסוף כל סוף האמת התגלתה, כי אם הקדוש ברוך הוא אמר לשמואל, זה בן ישי שהולך להימשך למלך, קיבלתם... אז ברור שאם שמואל הנביא מושך את דוד בשמן, אז ברור שהוא בן ישי. ולא נעים, אנחנו התנהגנו עליו כל כך לא יפה, 28 שנה, אבל בעצם הבן אדם הזה נועד לגדולות, והוא הולך להיות מלך ישראל, והוא באמת מלך על ישראל 40 שנה. אז גם פה אנחנו רואים שההתחלה של החיים שלו הייתה התחלה קשה, בודדת מאוד, מנוכרת, דחוי, זר, לא שייך, אחר. ומשה רבנו, התחלה דומה, נקרא מהזרועות של האמא הביולוגית שלו בגיל 3 חודשים, ומגיע לבית פרעה, ילד עברי, בתוך כל המצרים האלה שבתוך הארמון, הוא לא יודע מאין הוא בא באמת, ותרים ידיים. מאין הוא בא ולמי הוא שייך? בודד. סליחה. זה בסדר, מה משלך לבריאות? זה קיבלי את הסוכריה. ולא יכלה עוד הצפינו ותיקח לו תיבת גומה ותחמרה בחמר ובזפת ותשם בה את הילד ותשם בסוף על שפת היאור ותרד בת פרעה לרחוץ על היאור ונערותיה הולכות על יד היאור ותראה את הטבע בתוך הסוף ותשלח את המטה ותיקחיה ותפתח ותראהו את הילד והנה נער בוכה ותחמול עליו ותאמר מילדי העבריים זה ישר ידע לאן הוא שייך ומשה רבנו גודל ככה לבד זר בתוך הארמון והוא יוצא מהארמון יום אחד ורואה איש מצרי מכה איש עברי ובכעסו הוא הורג אותו וקובר אותו בחול. אותו איש עברי שהוא הציל מלשין עליו לפרעו ופרעו רוצה להרוג אותו כי הוא הרג איש מצרי והוא בורח. לאן הוא בורח? למדבר. הוא בורח, נס על נפשו, עוד הפעם לבד, עוד יותר לבד, בכלל לבד, הוא השמיים והחול, זהו הנפחד. אבל אז הוא מגיע למדיין, פוגש את בנות יתרו,
מתחתן עם בת, עם ציפורה, בת יתרו, כהן מדיין, ונולדים לו הבנים. אז ככה זה כתוב בתורה, והיא בימים ההם, ויגדל משה, וייצא אל אחיו, וירא בסבלותם, וירא איש מצרי מכה איש עברי מאחיו, ואיף אין כה וכה, וירא כי אין איש, ויך את המצרי ויתמינהו בחול. ויצא ביום השני, והנה שני אנשים עברים ניצים, ויאמר לרשע, למה תכה רעך? ויאמר, מי שמך לאיש שר ושופט עלינו? על להרגני אתה אומר כאשר הרגת את המצרי? ויער משה ויאמר, אכן נודע הדבר. וישמע פרעו את הדבר הזה, ויבקש להרוג את משה, ויברח משה מפני פרעו, וישב בארץ מדיין, וישב על הבאר. על הבאר. עד ש, הוא רואה את הכבשים, רואה את הגדיים, עד שבמדבר הוא מטייל יום אחד, ורואה את הסנה בוער. ואז הוא הופך להיות משה רבנו. ומשה היה רואה את צאן יתרו חותנו, כהן מדיין, וינהג את הצאן אחר המדבר, ויבוא אל הר האלוקים חורבה. ויער מלאך השם אליו בליבת אש מתוך הסנה, ויער והנה הסנה בוער באש, והסנה איננו אוכל. ויאמר משה, אסור ענה, ויראה את המראה הגדול הזה, מדוע לא יבער הסנה? ויער השם כיסר לראות, ויקרא אליו אלוקים מתוך הסנה, ויאמר משה, משה, ויאמר, הנני. כמו מי אמר ראשון הנני? אברהם אבינו. אברהם אבינו. לא, קין. יכול להיות. הוא אמר הנני? אדם. אדם אמר. אני חושבת שזהו, אדם. הוא אמר הנני? אני חושבת. יכולים לבדוק את זה. אנחנו נבדוק את זה. אני חושבת אבל שזה היה, משלנו זה היה אברהם. יכול להיות שלפני זה היה עוד הנני, אבל הנני המשמעותי הראשון היה אברהם, אברהם הנני, אל תשלח אותך לנך. בסוגריים אני רק אציין, כי שווה לנו לעשות שיעור שלם רק על הקטע הזה, ואולי יום אחד נעשה אותו בהמשך, אם נתקל בו עוד הפעם. חשוב להעיר את תשומת הלב, סליחה? לא. יש חומשים, הנה הלבן הזה זה חומש, והכחול הזה גם זה עם אנגלית. הקדוש ברוך הוא לא נגלה מיד למשה. זאת אומרת, היה כאן איזשהו משהו לפני שהקדוש ברוך הוא נגלה למשה, וזה רק אחרי שמשה עצמו ניגש לראות מה קורה. זאת אומרת, אם הוא היה מסתכל על הסנה וממשיך ללכת, לא הייתה התגלות. ההתגלות התרחשה רק בגלל שמשה עצמו עשה איזשהו צעד לקראת. זאת אומרת, יש כאן עניין, איזה למידה על החלק שלנו בהשתדלות בתוך המערך הזה של ההשגחה האלוקית. זאת אומרת, כדי שאנחנו נוכל לקבל את השפע הזה, שחבוי בתוך ההשגחה האישית של כל אחד, יש עניין של השתדלות, של לעשות את הצעד הזה שלנו לקראת, כדי שהשערים האלה יפתחו ונוכל לקבל את מה שנמצא שם. אבל עד שהבן אדם לא עושה את הצעד בעצמו, שום דבר לא קורה. יש כאן את העניין הזה, ויאמר משה, אסור ענה והראה את המראה, ויער השם כיסר לראות, ויקרא אליו. רק אחרי שהוא שר לראות, ויקרא אליו. הוא אומר לו, הנה אני. בסדר, אבל הוא ויער... הוא מסביר לו מי הוא ומה הוא עשה. לא, הוא ניגש ביוזמתו. הוא ניגש ביוזמתו. סכנות הייתה לו לראות מה זה. כן. אבל הקדוש ברוך הוא צריך להגיד לו, אני זה... לא, הוא לא אמר, הוא לא קרא אליו, עד שהוא לא ניגש לראות מה קורה שם. נכון. כתוב, ויער השם כיסר לראות, ויקרא אליו אלוקים. לפני זה הוא לא קרא אליו. אבל זה בסוגרם, אנחנו נמשיך. אז אנחנו רואים ששלושתם, שלושת הדמויות האלה שאני בחרתי להביא, עוברים תקופות מאוד מאוד קשות בחיים שלהם, בעשרות השנים הראשונות שלהם, של חייהם, והם אפילו לא יודעים שלסבל הזה יש איזושהי משמעות בסופו של דבר. הם לא יודעים שהם חלק מאיזושהי תוכנית על גדולה מאוד, ושיש להם כאן תפקיד משמעותי מאוד בקיומו של עם שלם. זה לא דברים קטנים. הם רק חלק קטן בתוך פאזל, אבל בזמן שהם עוברים את מה שהם עוברים, אין להם מושג שבסופו של הסבל הזה מחכה להם כזה דבר גדול מחכה להם שם בסוף. חלק כזה עצום בהיסטוריה של העם היהודי. כמו שיוסף אמר לאחיו, לא קין ולא אדם. אברהם. כנראה. כן. כן.
כן, כן. כמו שיוסף אמר לאחיו, ואתם חשבתם עליי לרעה, השם חשבה לטובה, למען עשה כיום הזה להחיות עם רב. כן, הוא אמר, אתם חשבתם, הייתה לכם תוכנית להרוג אותי, הייתה לכם תוכנית להיפטר ממני, אבל בעצם זה בכלל לא הייתם אתם. את כל זה השם סובב כדי שאני אגיע הנה, כדי שאני אהיה כאן בתפקיד שאני אוכל להחיות עם רב, לדאוג לזה שלעם יהיה אוכל. כי אם לא יוסף המשביר המרכזי, לא היה. אם לא הייתה את התוכנית, את פתרון החלומות, ואת התוכנית של יוסף, וכל הסיפור הזה. זאת אומרת, יש כאן ייעוד. ייעוד של, של דבר שגורר, דבר שגורר, דבר שגורר, דבר, אבל בזמן שזה קורה, והבן אדם הוא בסבל נוראי, ונמצא בתחתיות של התחתיות, בודד, לא שייך, לא קשור, אין לו שום מושג שזה מה שמחכה שם בסוף, כן? אז אנחנו מבינים את התמונה הגדולה, אבל עדיין אנחנו שואלים, בשביל מה? בשביל מה הם היו צריכים לעבור את כל היסורים האלה? מה, היא לא יכול להיות מנהיג נהדר שלא עובר את כל היסורים האלה? יש שם תה בחוץ. כן. תה בחזית. בחזית. בהרחבה הגדולה הזאת? לא, אני רק רוצה מים. שם יש מיכל עם מים חמים. בשביל מה צריך את כל הסבל הזה? מנהיג גם יכול להיות מנהיג נהדר, מוגדל בבית טוב, עם הורים טובים ומזינים, ילדות טובה, ילדות תומכת. למה הוא לא יכול להיות מנהיג, למה צריכים המנהיגים לעבור כאלה יסורים, כזאת בדידות? הם מתחשלים ככה. בסדר, אבל אנשים יכולים להיות מנהיגים נהדרים גם בלי זה. בשביל מה צריך לחשל אותם ככה? נתניהו. בשביל מה צריך לחשל אותם ככה? הוא עבר מספיק גם כנתניהו. אז מדרש ילקוט שמעוני אומר לנו ככה, מגלה לנו את התשובה, והוא אומר לנו, מדוע פסקה מלכותו של שאול המלך? שאול המלך הרי המלך בעצם הראשון של עם ישראל. למה פסקה מלכותו של שאול המלך? מה קרה? והוא עונה לנו גם המדרש, מפני שלא נמצא בו פגם, הוא היה מושלם מדי. איזה מין תשובה איך הזאת? איך יכול להיות שהוא היה מושלם אם היה לו 1,000 נשים וזה נגד? לא שלמה, לא שלמה, שאול. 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 מפני שלא נמצא בו, אני מספרת לכם מה המדרש אומר, אוקיי? מפני שלא נמצא בו פגם. אנחנו אומרים, לכאורה, מוזר, מה צריך להיות, למה צריך להיות לא פגם? מה רע בבן אדם שבא מבית טוב, עם משפחה טובה, מהורים טובים, עם ילדות טובה? למה הוא צריך להיות פגום? למה הוא צריך לעבור בדידות וחוסר שייכות ותחושת ניכור? שהוא לא עבר את זה. לא, שהוא לא עבר את זה. אז המדרש ממשיך ומסביר לנו, מדוע פסקה מלכותו של שאול? מה זאת אומרת שלא היה פה פגם? תקשיבו, זה דברים קשים. אין מעמידין פרנס על הציבור, אלא אם כן הייתה קופה של שרצים תלויה בצווארו, שאם תזוח דעתו עליו אומרים לו, חזור לאחוריך. מה זה אומר? המדרש בא ואומר לנו שהגישה של היהדות היא כזו, שמי שמנהל את הציבור, פרנס של הציבור, מי שעומד בראש ציבור גדול וצריך לראות אותו או להנהיג אותו, חייב להיות מישהו שיש מאחוריו קופת שרצים. למה? שאם במקרה הוא יהיה יותר מדי באופוריה מהמקום שבו הוא נמצא ויחשוב את עצמו למי יודע מה, אז אזכיר לנו שנייה, אתה יודע מה, רק שנזכיר לך מאיפה באת. כאילו, שלא תזוח דעתך. שלא תגיע למצב שבו אתה חושב של אני ואפסי עוד, כי אתה לא. אתה לא הגעת ממקום כזה מוצלח וזוהר. אז תוריד טיפה את היהירות שלך, תזכור מאיפה אתה מגיע. אתה מגיע ממקום צנוע, אתה מגיע ממקום נמוך, ועלית לגדולה בזכות, כן, בחסד ולא בזכות, אז תעריך את זה, תעריך את זה. ומה אמרת מאחורה? קופת מה? שרצים. אבל קופת שרצים זה לא שהוא הגיע ממשפחה. קופת שרצים זה אומר שיש מאחורה סיפורים לא יפים. אז תראי, משה רצח מישהו, יוסף גרם,
לא קופה... היה כל כך נחמד לאחים שלו עד שהתעצבנו עליו. הקופת, זה אני אומרת לכם מה המדרש אומר. זאת אומרת, המקורות שלנו באים ואומרים לנו, לא, זה לא קשור לזה, הוא בא מעבר קשה, הוא בא מילדות קשה, הוא בא מבית הרוס, אוקיי? זה משהו אחר, אבל מבית קשה, כאילו... הוא בא מבית הרוס, הוא לא בא ממקום תומך, הוא לא בא ממקום... גם דוד המלך, גם משה וגם יוסף, אף אחד מהם לא... יוסף גדל, סנו, היחידי שאהב אותו היה אבא שלו, כולם סנו אותו, אחים שלו סנו אותו. אבל מצד שני, משה אהבו בארמון. מי אמר לך? לפי המדרשים... בסדר, לפי המדרשים נתנו לו, למה הוא היה כבד פה? כי כשהוא היה תינוק נתנו לו שתי קערות, אחת עם מרגליות ואחת עם פחמים. לא, זה במדרשים. במדרשים. זה חלק ממה שאת מחזיקה. המדרש זה התורה שבעל פה. כן, זה חלק מזה. נתנו לו שתי קערות, אחת של מרגליות ואחת של פחמים בוערים. והוא ילד קטן, וילד קטן שולח יד למה שנוצץ, ומלאך הסיט לו את היד לפחמים. כי היו הורגים אותו. היו הורגים אותו אם הוא היה נוגע במרגליות, והוא נגע בפחמים, וזה היה חם, והוא שם את היד בפה, ומאז הוא נהיה כבד פה וכבד לשון. אוקיי. אז המקורות שלנו בעצם באים ואומרים שתנאי הכרחי להצלחה במנהיגות זה עבר קשה. זה תנאי הכרחי. בן אדם צריך, כמו שחלי אומרת, להתחשל טוב טוב כדי להגיע להיות מנהיג טוב. אחרת זה לא עובד. גם אצל אברהם אין. מה? גם אצל אברהם אין. אברהם יש לו. תסתכלי איפשהו בסנה, במעמד הסנה. אברהם. והוא אומר הנני. אברהם אומר הנני. איזה מעמד הסנה אברהם? מעמד עקדת יצחק. אוקיי. נכון, חשבתי נכון. בהתחלה, okay. הסיבה שאני יודעת את זה, זה מכיוון שעוד פעם, הרבנית אסתר יונג, רעי זליה שלום, שהקימה את בית הכנסת הזה, הקימה ארגון במנהטן, ארגון קירוב שנקרא הנני, והיא סיפרה לי את הסיפור הזה, לכן אני יודעת, כי זה מה שהיא סיפרה לי, על אברהם, על הנני, שכשהיא קראה את זה, זה כל כך נגע לה ללב, וזה הלך איתה כל השנים עד שהיא הגיעה לפה, ואמרה, אוקיי, אני באה מהשואה מהונגריה, אבל פה יש שואה שקטה, ואת השואה הזאת צריכים לעצור ומהר. אז היא הקימה את הנני. אז לכן אני זוכרת את הסיפור. אז אנחנו יכולים על פי הפירוש של ילקוט שמעוני, לפי המדרש, להבין למה יש לנו כאן שלושה מנהיגים גדולים שמגיעים מעבר, מילדות, מנערות, מבחרות כל כך קשה, מייסרת ובודדת. למה? מכיוון שזה תנאי הכרחי למנהיג טוב, לפי המקורות שלנו. יש להם בעצם איזושהי מטרה שבעצם הם עברו הכשרה שתכשיר אותם להיות מנהיגים כאלה טובים. זה כמו שאנחנו נלך לבסיס אימון של סיירת מטכ"ל או של שייטת 13 ונראה את כל החבר'ה זוחלים בבוץ וקופצים על תיל ועומדים שעות בתוך הים הקר עם סירת גומי ככה וסובלים נורא נורא. בשביל מה? כל הסבל הזה. כי אחרת הם לא יהיו לוחמים. אחרים קשה באימונים, קל בקרב. זה כולנו מכירים את ה... אני חושבת כולנו מכירים. נכון? כולנו היינו בצבא. אז זה הגישה של המקורות שלנו. באים ואומרים, בן אדם צריך לעבור מסכת של הכשרה רצינית שתכשיר אותו להיות מנהיג טוב. הוא לא יכול להיות מנהיג באמת טוב, אלא אם כן הוא עובר את קור ההיתוך הזה של הלבד, מוזר, זר, מנוכר, בודד, לא שייך, דחוי. אין. זה התנאי. ואנחנו רואים את זה גם אצל יוסף, גם אצל משה וגם אצל דוד המלך. אז זה מה שאומרים המקורות שלנו. אבל אז אני חשבתי לעצמי שיש אולי עוד סיבה חוץ ממה שהמקורות שלנו אומרים.
שדווקא העבר המייסר הזה זה בעצם הכנה לתפקיד העתידי שלהם. אז בואו ננסה להבין ביחד את הבלגן שיש לי בראש, אני אנסה להסביר אותו. אז אני באה בגישה אדלריאנית, אני למדתי הרבה מאוד שנים אדלר, אז אני מאוד בגישתי אדלריאנית, ואדלר, אחד התנאים של הבסיס של הגישה שלו, הוא שהוא בא ואומר שתחושת השייכות היא חשובה לבן אדם כמו אוויר לנשימה. זה מה שהוא בא ואומר, עד כדי כך, שבן אדם הצורך שלו להיות חלק מה ושייך לחברה שבה הוא נמצא, בין אם זה המשפחה או אחר כך מעגלים רחבים יותר בגן, בבית ספר, בתנועה, באוניברסיטה, בעבודה, יש לנו צורך להיות שייכים. זאת אומרת, יש איזשהו רעב מחרסם לאדם שהוא להיות שייך, להיות חלק מה. ובן אדם נע לקראת המטרה הזאת, הוא יעשה הכל כדי להשתייך, כדי להרגיש שייך, בדיוק כמו שבן אדם יעשה הכל כדי לאכול, הוא יעשה הכל כדי לשתות, כן? כי אם הוא לא, הוא ימות. אז יש מוות פיזי שאנחנו ייגרם לנו אם אנחנו לא נאכל ולא נשתה, יש עוד מוות פיזי, אז אני אחזור, נעשה כרגע רגע רוורס. יש לנו ארבעה רעבים בגוף, ארבעה רעבים אצלנו. רעב לאוכל שכולנו מכירים, רעב למים שקוראים לו צמא, רעב לשינה שקוראים לו עייפות, ורעב לאינטימיות שזה מין בעצם. כל הדברים האלה נחוצים לנו כדי לשרוד. לא אוכלים מתים, לא שותים מתים, לא ישנים מתים, אי אפשר לא לישון, אין דבר כזה לא לישון, ומי שאין לו ילדים, אין לו המשכיות. וכתוב אצלנו שמי ש... כתוב, יש לזה, נקריא את זה בדיוק. כל אדם שאין לו בנים חשוב כמת. כך כתוב במסכת נדרים. כל אדם שאין לו בנים חשוב כמת. למה? כי הוא לא ממשיך. ובנים זה בנים בנות? כן, בנים זה ילדים. בנים זה ילדים. זה לא סקסיסט פה, וזה לא הדרת נשים, ולא טררם. בנים זה ברבים. בנים זה ילדים. אז אי אפשר לשרוד בלי כל הדברים האלה. אדלר בא ואומר, הצורך להשתייך הוא בדיוק אקוטי כמו ארבעת הצרכים האלה. בלעדיהם יש שבר פנימי לבן אדם, כאילו מוות פנימי, נפשי לבן אדם, שיכול להגיע עד כדי שבר כזה גדול, שזה פסיכוזה אמיתית של אדם, שאז הוא באמת לא יכול להיות חלק מהחברה, לא יכול לתפקד, ומן הסתם הוא לא שורד, הוא לא ממלא את הייעוד של עצמו כבן אדם, הוא לא יכול למלא את הייעוד של עצמו כבן אדם. זאת אומרת, שאנחנו רואים שיש לנו, במהות שלנו כל הזמן מחפשים להשלים חוסרים פנימיים, חוסרים פיזיים וחוסרים נפשיים. אז אנחנו רואים שעבור שלושתם, גם יוסף, גם משה וגם דוד, כל השנים הקשות האלה היו בעצם הכנה לייעוד שלהם. ואני רואה את זה משני היבטים. היבט אחד הוא פשוט. מכיוון שבן אדם חווה ועבר את מה שהוא עבר, הם יבינו אנשים אחרים שנתונים תחת מרותם, שעוברים קשיים גם כן, מכיוון שהם עברו גם הם קשיים. זאת אומרת, בן אדם שעובר בעצמו וחווה על עצמו קשיים, יש לו יכולת אמפתית יותר גדולה לבני אדם אחרים שעוברים דברים קשים, כי הוא חווה את זה על בשרו. זה לא רק הבנה תיאורטית של המצב, אלא באמת הבנה פנימית מתוך חוויה של גם אני עברתי את זה. ולכן קל לי יותר להזדהות עם הבן אדם, קל לי יותר לחמול עליו, קל לי יותר לרחם עליו. לא סתם אנחנו מוצאים את משה רבנו במדבר, רודף אחרי גדי אחד קטן שהלך סתה מהעדר והלך לאיבוד. מה אכפת לך מהגדי הקטן הזה? אכפת לו מהגדי הקטן הזה כי גם הוא פעם היה כזה גדי קטן שהלך לאיבוד. גם הוא היה כזה, ומישהו אבל חיפש אותו, ומישהו הציל אותו, והוא לא יכול לו, הוא פשוט לא יכול לו. הוא לא יכול להניח לגדי הזה ללכת לאיבוד. כי זה כמו הוא שהוא ילך לאיבוד.
מישהו אותי מצא, מישהו אותי משה מהמים, מישהו אותי הוציא מהגזר דין מוות הזה של בתוך היאור. הוא לא מסוגל לא לעשות את זה. זה לא סתם הוא עבר את מה שהוא עבר. אם אולי היה עובר את מה שהוא עבר, לא בטוח שהוא היה רץ אחרי הגדי הזה. הוא אומר, טוב, יאללה. כאילו כפרת אבונות, זה כאילו... שפסדים, חלק מההפסדים הרגילים, נגיד שזאב היה טורף אותו, וזהו. אבל הוא לא יכול היה שלו, כי יש לו איזו נקודה, רגישות מאוד גדולה למסכנים האלה שסוטים מהדרך ונופלים מהעדר והולכים לאיבוד. והוא לא יכול לתת לזה לקרות, הוא חייב לאסוף את כולם, כי זה לא היה לו. הוא לא חי את זה, זה לא היה לו. אז זה קונספט שדי קל להבין אותו. כאילו, בן אדם שעובר דברים קשים, קל לו יותר להיות מזוהה ולהזדהות עם אנשים שקשה להם. ובמיוחד אנשים שעולים לגדולה, הם מפתחים איזה קהות חושית. כי די מהר מתרגלים לטוב הזה שחיים בו, למרות העבר המזהיר, הלא כל כך מזהיר שממנו הוא בא. ויש סכנה גדולה שבזה שאתה מתרגל לגדולה שלך ולזה שאתה חי בארמון וכולם דואגים לך ושרים למרותך ויש יראת כבוד ממך, שתפתח איזושהי קהות רגשית ולא יהיה אכפת לך יותר מקשיים שיש לאנשים קטנים יותר. עבר כזה מבטיח שזה לא ממש יקרה. למרות שעוד פעם בסוגריים אני חייבת להגיד מן הצד השני זה גם יכול לפתח בבן אדם קהות רגשית מאוד גדולה, בבחינת של אני עברתי את זה ושרדתי עד שגם הוא יסבול. גם זה קורה, לא תמיד מתפתחת רגישות, אלא לפעמים מתפתחת בדיוק ההפך, קהות רגשית, אבל בוודאי שהשם לא יבחר כאלה אנשים. אבל יש כאלה אנשים. לא רק זה, אנחנו רואים את זה הרבה פעמים אצל ילדים שעוברים התעללות, והם הופכים להיות הורים מתעללים. וזה מהסיבה הזאת, יש איזושהי קהות רגשית של אני עברתי את זה, אז גם הוא יכול לעבור, אז זה לא יקרה לו כלום, הנה אני בסדר, אז גם הוא יהיה בסדר. לא רק מהסיבה הזאת. כן, זאת הסיבה. יש לך, אולי יש לך איזה רעיון אחר. לא, זה דפוס, זה מה שהוא מדליק, כאילו להם. כן, אבל אם אתה סבלת, למה אתה גורם... אבל אם אתה סבלת, למה אתה גורם למישהו אחר סבל? הרציונליזם, הטירוף שבתוך הראש, שזה לא נורמלי, כן, אבל זה קורה, זה אני עברתי את זה, ולכן גם הוא יכול לעבור את זה, לא יקרה לו כלום. יש... הוא חושב שזה הנורמה. אף אחד שסובל לא חושב שזה נורמה. לא, אף אחד לא חושב שזה נורמה, זה פשוט הם לא, הם... משהו התקלקל, משהו בנפש התקלקל, משהו בנפש התקלקל. עוד פעם, יש איזה שבר שלפעמים יש איזה נקודת על חזור. זה לא טופל בזמן. אבל אין הרבה כאלה, אבל יש כאלה, אבל יש את זה. לא, כמו שהורים שלא מחבקים את הילדים, אז הילדים לא מחבקים, לא בגלל שהם רוצים לא חיבקו אותי לסבור. הם לא יודעים לעשות את זה. הם לא יודעים לעשות את זה, אבל הם יודעים שצריך. אבל הם לא מסוגלים להביא את עצמם לעשות את זה. אז יש כאלה שלא מסוגלים להביא את עצמם לעשות את זה ומרגישים לא טוב עם זה. ויש כאלה שלא מסוגלים להביא את עצמם לעשות את זה, אבל מרגישים עם זה בסדר. כי עובדה, אני שרדתי, גם הוא ישרוד. זה קהות רגשית. מבינה? כשבן אדם סבל, והוא לא יכול להזדהות עם סבל זהה אצל בן אדם אחר, משהו לא תקין, אוקיי? את מבינה על מה אני מדברת? אוקיי. אז ההיבט השני הוא טיפה יותר הפוך על הפוך כזה. בעצם יש צורך בבדידות, כדי לפתח אופי חזק של מנהיג טוב. מנהיג טוב לא יכול שלא להיות בודד כדי להיות מנהיג טוב. זאת אומרת, הבדידות הזאת נחוצה. בוא נראה. כי מנהיגים הם בעצם בודדים. עצם מההחלטות שלהם. זה גם נכון. אתם זוכרים דודו טופז, זיכרונו לברכה, פעם שאלו אותו איך זה להיות בטופ. אז הוא אמר, הנוף מאוד יפה, אבל זה דוקר בישבן. כאילו להיות בקצה של הפירמידה. זה נכון, זה אתה בודד שם. אתה בודד, אתה צריך להחליט החלטות לבד. כן, אבל אתה, בגלל שאתה, אתה לומד להיות מאוד שקול, כי אתה,
עם המחשבות שלך, ואתה חופר בהם, וזה ה... אבל זה עדיין בדידות. אני חושבת שבן גוריון דיבר על זה, על ה... בדידות הזאת של להיות לבד. יש גם בדידות שמביאה אנשים למקומות אחרים. יש בדידות שמביאה אנשים למקום של, שהם כל כך זקוקים לאהבה שהם מוכנים לעשות הכל בשביל זה. כל כך רוצים להשתייך שהם מוכנים למכור את נשמתם לשטן רק כדי להיות חלק מה ולא להיות בודד. אבל הבדידות הזאת שהופכת אותי להיות בן אדם עם עמוד שדרה שעומד על הרגליים שלו ומסוגל להיות לבד, זה משהו אחר. זו בדידות מסוג אחר. זו אדם, זו הכשרה מיוחדת, זה לא כל אחד עובר את זה. אז אני, אז אנחנו יודעים מה המקורות שלנו, אבל בואו נפנה רגע ל... אבל רגע, אני רוצה להגיד אותך. כן. להיות רואה צון באיזשהו מקום זה כמו להיות רואה של העם. נכון. זה הרי. נכון. יש הקבלה לזה. נכון. גם דוד היה רואה צון, גם משה היה רואה צון. כן. אז יש לנו, בהחלט, כן. אז בהגות המערבית המודרנית, הבן אדם הראשון שמדבר על זה, שאני יודעת עליו, אולי אתם יודעים על עוד מישהו, זה היה הפילוסוף ז'אן ז'אק רוסו. לא יודעת אם אתם מכירים אותו, הוא חי בז'נבה ואחר כך בצרפת במאה ה-18. והוא באמת היה הראשון שדיבר על הרעיון הזה. ההיסטוריה שלו גם לא הייתה פשוטה. הוא נולד בעיר ז'נבה, עיר ז'נבה של אז הייתה מין כפר... פסטורלי, שקט, לא מודרני, חיים פשוטים, הדת הייתה, השולט הייתה קלווניסטים, מאוד, זה לא היה קרח, זה לא היה עיר, היה חיים שקטים כאלה. אמא שלו מתה בלידתו, ואבא שלו נטש אותו כשהוא היה בן 10, והוא עבר לחיות בחסותו של הכומר המקומי, זה ז'נבה, אתם מבינים? ז'נבה היה כומר מקומי. היה מקום קטן. ומי שהייתה אמונה על החינוך שלו הייתה אחותו של הכומר, שהייתה אישה קפדנית מאוד, שלא נתנה לו שום חום ואהבה, ובעיקר הקטה אותו קשות על כל דבר שהוא לא עשה כמו שצריך, והוא כנראה הרבה לא עשה כמו שצריך, כי הוא חטף הרבה. אז בגיל 13 הוא ברח, הוא ניסה להיות שוליה של, לא זוכרת של מה, שוליה של נגר, לא זוכרת מה זה היה, ואז גם זה לא הצליח, והוא בגיל 16 עזב לצרפת. בצרפת הוא התאהב בברונית שהייתה מבוגרת ממנו 12 שנה. כן? תחשבו, בחור בן כמעט 16, שמתאהב בברונית בת 28. כאילו זה... אמא. כן. את המסקנות שלו מכל מה שהוא חווה, והוא היה פילוסוף גדול, הוא העלה באחד הספרים שלו שנקרא אמיל, סליחה? אז איך הוא הגיע ללימודים? הוא לא הגיע ללימודים, הוא היה פשוט הוגה דעות. הוא חשב והעלה את הדברים שלו על הכתב, כמו הרבה אנשים בני הזמן ההוא, שהתחיל אז כל תרבות ההשכלה, אנשים לא בהכרח היו משכילים, הם לא בהכרח היו בוגרי אוניברסיטה, הם פשוט העלו את ההגיגים שלהם על הכתב. אבל הם לדעת לקרוא ולכתוב. כן, בסדר, אבל עדיין לא צריכים להיות דוקטור בשביל זה, או PhD, או MBA, או whatever. לא הרבה אנשים ידעו לקרוא ולכתוב. זה כבר היה דוקטורט לדעת לקרוא ולכתוב. In a way. זה הייתה התחלה של תקופת ההשכלה. הוא העלה את ההגיגים שלו אל הכתב. לא כל דבר שהוא העלה קיבלו. על הרבה דברים צחקו עליו, הרבה דברים לא קיבלו, הוא חזר בחזרה לז'נבה, זה לא הנקודה. הנקודה שאני רציתי להגיע אליה, זה הספר שלו אמיל. כי הספר שלו אמיל זה כאילו ספר, כאילו סיפור, אבל הוא בעצם מספר את הסיפור שלו, מספר את המסקנות שלו. והוא מסביר את המשנה שלו, את התיאוריה שלו לגבי מה הם חיים בריאים. וזה נורא מעניין לקרוא מה הוא כותב, כי הוא כותב ככה. הנער חייב לפתח הן את גופו והן את האינטלקט שלו, ולהימנע מן הצרות והרעות החולות של חיי העיר. האינדיבידואליזם ההרסני והמודעות העצמית המוגברת המצויים בעיר. על מה הוא בעצם מדבר? אני אספר לכם. הוא בעצם מדבר על הזונות של פריס. הוא אומר ככה, אני הגעתי לעיר בחור צעיר, עוד לא מגובש,
עוד לא יודע בכלל מי אני, ועוד לפני שבכלל אני ידעתי מי אני, הפיתויים האלה של הנשים האלה, שלא היה לו מושג שבכלל קיימות כאלה, והוא בא מפרובינציה שנקרא אז ג'נבה, הפיתויים האלה, הברונית, הזונות, כל הדברים האלה, היצרים של הגוף שלו גרמו לו לסטות ממה שהוא חושב, שצריך היה להיות המסלול התקין, לגדול ולהיות גבר, קודם כל, שבשל ומוכן לזוגיות. הוא אומר שזה מה שעמד לרועץ בדרך שלו. ומזה הוא הסיק מסקנה שגבר, הוא דיבר על גברים, שגבר, כדי להיות גבר, צריך להיות, לחיות, להיות בודד עם עצמו, כדי ללמוד להכיר את עצמו קודם כל, לפני שהוא יוצר קשרים עם בני המין השני. ויש בזה משהו. ויש בזה משהו. גם חבר'ה שמדברים איתם היום, חבר'ה היום שמדברים איתם, הרבה פעמים מעדיפים, וגם רואים את זה במפגשים חברתיים, מגיעים זוגות, זוגות, ותוך 2.5 דקות יש לנו עזרת גברים ועזרת נשים. זה ישר מתחלק. הם מדברים על איך היינו בצבא, ואנחנו מדברות על דברים אחרים. אבל זה ישר מתחלק, כי הם צריכים את החברת השווים שלהם, ואנחנו צריכות את חברת השווים שלנו, כדי להרגיש בנוח עם עצמנו. הזוגיות, האינטראקציה הזוגית בין שני המינים דורשת, הרבה מאוד אנרגיה והתפשרות שאין אותה כל כך בין בני או בנות המין מאותו מין. זאת אומרת, שתי נשים במטבח יכולות לעבוד ביחד בלי כמעט לדבר אחת עם השנייה, הם יסתדרו מצוין. ברגע שגבר ואישה נכנסים למטבח, זה טקלים כל שנייה, נתקלים אחד בשני. כי הוא לא מבין מה היא רוצה והיא לא מבינה, כל הזמן צריכים לתקשר, צריכים לדבר. זה דורש המון אנרגיה, אבל כשנמצאים עם בני אותו מין, קל יותר למצוא את עצמי, מכיוון שאני לא צריכה כל הזמן לדאוג, לסדר את עצמי בהתאם לצד השני שעומד מולי. זה ברור מה שאני מדברת? זה בעצם היה הרעיון של רוסו, וזה רעיון מדהים שבכלל נהגה בזמן ההוא, לחשוב על זה בכלל, גם מאוד אמיץ לדעתי, לבוא ולהגיד את זה. הוא כותב ככה בספר. רוסו בעצם מגדל את אמיל בכפר, מקום שהוא מאמין שבו אנשים קרובים יותר למצב הטבעי מאשר בעיר, כן, כן, כי אין שם את כל הזונות הפריזיאות, שבה ילמד מנהגים רעים פיזיים ואינטלקטואליים. מטרת החינוך, אומר רוסו, היא ללמוד לחיות, ואת זה יש להשיג באמצעות הליכה בעקבות המורה המבוגר, היכול להראות את הדרך לחיים הטובים. זאת אומרת, אם משאירים את הנער הצעיר לבדו ללמוד את זה, הוא לא מסוגל, כי הוא הולך אחרי היצרים שלו, הוא בכלל לא לומד להכיר את עצמו. אין לו מישהו להזדהות איתו, לנסות ללמוד מי אני, מי אני כאן בעצם, מדריך רוחני. הוא ממשיך וכותב, גדילתו של הילד מחולקת לשלושה שלבים. אנחנו מדברים על אז, כן, 1700. הראשון הוא עד גיל 12 בערך, לדעתי היום זה אולי 6, 5, כאשר חישובים וחשיבה מסובכת אינם אפשריים, והילדים על פי תפיסתו של רוסו קרובים להיות חיות, כי הם עובדים על יצרים, הם מגיבים, הם לא באמת מפעילים חשיבה. השני, אז, אנחנו מדברים אז, בין 12 ל-16, כנראה כאשר ההיגיון והחשיבה ההגיונית מתחילים להתפתח. ולבסוף מגיל 16 ואילך, כאשר הילד גדל להיות מבוגר. בשלב הזה בספר, אמיל מוצא נערה צעירה שתלווה אותו. זאת אומרת, הוא אומר גבר כדי להגיע למיצוי הפוטנציאל האמיתי שלו, חייב קודם כל להכיר את עצמו, ואת זה הוא לא יכול לעשות אם הוא צריך לבוא באינטראקציה עם נשים, כי אז הוא עסוק בקשר שלו איתם, במקום בלהכיר את עצמו. זאת אומרת, הוא בעצם הראשון שאני יודעת שמביא את הקונספט הזה של אתה צריך להיות לבד כדי להכיר את עצמך. כן? לפני, כדי לבנות עצמך, כדי להגיע למצב של גבר בנוי, אתה חייב קודם כל להכיר את עצמך, וזה אתה לא יכול לעשות אם אתה נמצא בחברת המין השני. כי אז אתה עסוק בלהרשים את המין השני ולא עסוק בעצמך יותר. זה רעיון מדהים לדעתי. זה מה שאני חושב. יש את זה גם בבודהיזם באיזשהו... במה? בבודהיזם יש את זה גם. גם ביהדות יש את זה. שבנים בבית ספר משלהם ובנות בבית ספר שלהם, כדי שהם יוכלו באמת להתפתח ולא יהיו עסוקים אחד עם השני, ורק אחר כך הם
הם נפגשים. אז הוא בעצם מדבר על זה שצריך להיות לבד, שאנחנו באמת עוד הפעם חוזרים, משה, יוסף, דוד, אנחנו קיבלנו את זה, הם היו לבד, הם מצאו את עצמם, הם גילו את עצמם, לא הייתה להם ברירה אלא למצוא את עצמם שם, כן, בתוך הטבע, בתוך איפה שזה לא יהיה, במדבר, בבית פרעה, בכלא, בשדות, בהרים, במרעה. כן. בפסיכולוגיה המודרנית שלנו, של המאה ה-20, מדברת על הרעיון הזה הפסיכולוגית מרגרט מאלר. היא מסבירה שכדי שבן אדם יוכל לפתח את העצמי הבוגר שלו, להפוך לאינדיבידואל בזכות עצמו, במנותק מההורים שלו, הוא חייב קודם כל לעשות תהליך של היפרדות מהם. עוד פעם, הקטע שלה, להיפרד זה להיות לבד. היפרדות, על מנת לגלות את עצמו, היא קוראת לתהליך הזה, ספרציה, אינדיבידואציה. ככה קוראים לזה. אתה צריך לעשות, להיפרד, כדי שתוכל לגלות מי אתה. כדי להיות אינדיבידואל, אתה חייב קודם כל להיפרד, לבודד את עצמך, ממה שעד הרגע היית משת עם. כן, היית אחוז בתוך זה. אנחנו קוראים לזה מרד הנאורים. למה מרד הנאורים? למה לנער קוראים נער ולנערה קוראים נערה? כי הם מתנערים. הם מתנערים מההורים, מתנערים מהכבלים, מתנערים מכל המוסכמות שעד עכשיו הם גדלו בהם, בועטים, דוחפים ואומרים, אני את זה לא רוצה, אני רוצה לגדול לבד. אני רוצה לתת לבד טעויות ולגלות את עצמי לבד. זאת אומרת, גם פה יש לנו את העניין של בוא ניפרד, בוא נהיה לבד ונגלה לבד מה נכון ומה לא נכון, מה כן ומה לא. נתנער מכל מה שאנחנו יודעים. אז זה בעצם המסר שאני לקחתי הפעם, מהפרשה שלנו. הרעיון הזה שהבדידות, ההיפרדות, הספרציה, היא חיונית להתפתחות טובה של בן אדם. בן אדם, כדי להתפתח, צריך לעבור איזה שהם קשיים בחיים שלו, כדי שיוכל למצוא את עצמו ולגלות את עצמו, בדיוק כמו שכדי, שלום. היי היי, מה הבאתם לנו? סבא. אוללה. בלוגר. אוללה. שם מברך אותך, תודה רבה. I think you have to desire a mozi, this is the good, I think. טוב, עכשיו נוותר על המוצי. נשאיר אותו בצד, עם כל הקלוריות, תודה. כמו שאנחנו מחשלים ברזל, כדי לחשל ברזל, כדי לעשות את הברזל פלדה, אנחנו צריכים קודם כל להתיך אותו, לחמם אותו עד כמעט... אנחנו כבר מסיימים. אנחנו צריכים קודם כל לחמם את הברזל עד כדי כמעט התחה, ואז אנחנו צריכים להקות בו חזק מאוד, ואז להכניס אותו למים קרים, כדי לחשל אותו. ועוברים בתהליך הזה שוב, ושוב, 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 עד שהברזל הזה הופך להיות פלדה, תהליך של חישול. זאת אומרת, אי אפשר שתהיה פלדה, שזה בעצם הברזל הכי חזק שיש, אם הוא לא עובר את התהליך הנוראי הזה, של חימום עד אני לא יודעת כמה, שהוא כאילו כבר כמעט נוזלי, ואז דופקים עליו, ואז שמים אותו, מצננים אותו בבת אחת במים קרים, וחוזרים על התהליך הזה שוב ושוב ושוב. אז שאנחנו מסתכלים על המסר הזה שיש לזה לנו כהורים או כבני זוג, אז אנחנו צריכים להסתכל ולהבין לחלקים הקשים של החיים, לחלקים הרעים של החיים, לחלקים המאתגרים האלה של החיים, יש להם מקום בחיים שלנו, מכיוון שכמו אצל בדוגמאות של יוסף, משה ודוד, זה חלק בפאזל גדול שאנחנו לא רואים אותו, אנחנו לא יודעים את הפאזל, אבל לדבר הזה שאנחנו עוברים, לקושי הזה שאנחנו עוברים, הוא חשוב כי הוא חלק בפאזל הזה שהוא אנחנו, או שהוא חלק בפאזל הזה שהוא המשפחה שלנו, או שהוא חלק בפאזל הזה של העם שלנו, או בכלל של ההיסטוריה שאנחנו חלק ממנה, שבעצם היום אנחנו חלק מההיסטוריה שתהיה פעם. אז אנחנו צריכים להבין ש... טוב עבור ילדים זה חייב להיות לא רק טוב, כי אם נותנים לילדים רק טוב, הם לעולם לא יתחשלו, לעולם הם לא יגיעו לפוטנציאל שלהם. אז אני חושבת שויניקוט אמר, הוא הגדיר את זה הכי יפה, הוא אמר
צריכים להעמיד את הילד בתסכולים שהוא יכול לעמוד בהם. הדרך בעצם לפתח, כאילו, הקושי שצריכים להעמיד את הילדים בפניו, זה תסכולים שהוא יכול לעמוד בהם, שהילד יכול לעמוד בהם. זאת אומרת, אתגר שהילד צריך להתאמץ כדי להשיג אותו, אבל עדיין תוך מאמץ הוא יוכל להשיג אותו. אם האתגר הוא מעל הכוחות של הילד, זה מייאש. זאת אומרת, הוא ישקיע מאמצים, אבל הוא לא יצליח להגיע, הוא יתייאש. אבל אם זה אתגר שהוא יכול לעמוד בו, זאת אומרת, אם הוא ישקיע מאמץ, הוא יצליח להגיע, הוא מתחזק מזה. זאת אומרת, אז אסור לפחד מהדברים האלה. כי אנחנו מבינים, אנחנו רואים כאן שמנהיגים גדולים לא גדלים בצמר גפן. מנהיגים גדולים, אנשים חזקים, מי שמוביל, מי שמגיע להישגים טובים, הם אנשים דווקא שלא גדלים בתוך צמר גפן. הם אנשים שגדלים עם אתגרים, הם אנשים שגדלים עם קשיים, כי הקשיים האלה מחשלים אותם ומצמיחים אותם. וגם בזוגיות אסור לפתח, לפחד מהקשיים האלה. מכיוון שהקשיים האלה הם בעצם מה שאם צולחים אותם ביחד, אז מצליחים. אז יש הצלחה. ולא צריכים לפחד מזה, כי גם זה, כמו שזה בונה את היחיד, גם הזוגיות היא יחידה. גם את זה צריך קשיים ואתגרים כדי להיבנות שם. זהו לנו להיום. תודה. אני רק רוצה ככה, השיעור מוקדש לעילוי נשמת חיים בן סימי זוביב, ולהבדיל בין המתים לחיים, בדלו לחיים טובים וארוכים, לזכות גל יצחק בן סמדר וניקול מרים בצרה שיזכו לזרע של קיימה, ולרפואה שלמה של יצחק בן מרים, אמיליה בת אסתר, אמילי סיגלית, ירוחמה בת לאה, שלומית בת רחל, מיכאל בן פולה, חלי בת רותי, טל בת חדר, בתוך כל חולי עמו ישראל. והשיר שהכנתי לנו להיום, בדרך. נכון. יאק! איך ידעת? איזה טלפתיה. בזמן האחרון מנסים לנחש את השירים. והפעם הצלחת. בדד. בדד. אתם צריכים שאני אקריא לכם את המילים? בדד במשעול אל העין, בדד בנתיב ללא כלום, בדד עם הזמן הבורח והזמן לא שוכח להציב את הגבול. בדד בלי חף יד מלטפת, בדד ללא שכם ידיד, בדד כמה טוב לו לדעת שידך כבר נוגעת בידו של אחר. בדד אלך גם תפילה אין לי, בדד בלי עתיד, בלי תקווה, בלי חלום. בדד כמו השמש אין דודה, בדד במדבר הלוהט, בדד גם דמעות הן רק הבל, שיר מזמור אין לסבל, שיר מזמור של אילמים. זוהר ארגוב. האמת היא שהתלבטתי בין זה, בין זה לבין ביצוע יותר חדש של איזה מישהי בשם רוני פרי מהדבויס ליברל. האמת לא אני החלטתי, הבן שלי החליט על זה. הוא אומר, מה את משמע בכלל? זה הרבה יותר טוב, לא? כן, בסדר.